זה פרסומת של הערוץ שלי, ומעכשיו אתם יודעים מה אפשר לעשות? לקנות בערוץ דברים של עוקב נדיר ב$100. מה אתם תוכלו לעשות? אתם תוכלו להסתכל וידאו בשביל עוקבים נדירים, ולהסתכל ראשונים מכולם, מעוקבים רגילים, את הוידאו ואת השורטס החדשים. אתם תוכלו לראות אותם הראשונים. מה זה עוקב דיזייני? $310. עוקב דיזייני זה כשאני עושה וידאו, אני יכול לשלוח למישהו כשאני עוד לא מעלה אותו, ממש יראו לי לשלוח. אני שולח לעוקב דיזייני, ואתם יכולים לעשות דיזיין לו. רדקטר, לעשות משהו מגניב בו. זה משהו מאוד יקר. 600 שקל בחודש, עוקב רציני. 10 שקל, יוטיוב פרמיום ממני, אבל 10 ו7 שקל, תעשו ועוד חשבון, 10 שקל ועוד 7 שקל בכל 10 ימים. תודה. משהו חדש, יוטיוב, 9 שקל בחודש על משימה של עוקב רציני. מי שקונה עוקב רציני בכל חודש, 9 שקל. סליחה, זה חייב. בטח, יש משימה. אתם צריכים להיכנס ליוטיוב וללחוץ על כנסו למשימה. ומה אתם תראו? היי, אתם במשימה. תוכלו אתם לשלם על משימה 2 שקל. בבקשה, אם לא, אז לחצו על כפתור, תנסו בחודש חינם. יהיה לכם כפתור, כשקראתם את זה עד הסוף, יהיה לכם כפתור. תקראו. זה עושה טיימר, אחר כך אתם לוחצים סטופ טיימר, שמים לכם כזה, סיימתם, אתם אומרים כן או לא, אחר כך, אם כן, אז יראו לכם, תנסו בחודש חינם. אתם לוחצים ומראים לכם, תודה על הקנייה. רוצים להתחיל? כן. לחצו על כפתור בשם נתחילה. עוד פעם, כמו שאמרתי, יראו לכם כן או לא, אתם לוחצים כן, יראו לכם כפתור נתחילה, אתם לוחצים ואומרים לכם נתחילה. כמה היה לי עוקבים ב-16 לפברואר 2024. יראו לכם את זה. 13, 16, 80. ככה זה עובד. תודה שהקשבתם. עכשיו יהיה לכם סרטון איך אתם נכנסים למשימה. תודה. היי חברים. זאת לא הסוף. אני אראה לכם איך להיכנס למשימה עכשיו. אז בואו נתחיל. אתם צריכים ללחוץ לפה. אחר כך לוחצים. פה זה הכתבה שלי, אבל פה יש משימה חדשה ממני, נתחילה. אתם צריכים ללחוץ על הכפתור הזה. הנה. אז קדימה, בואו נלחוץ. הנה. וזה יראה לכם.